טוב, בוא נתחיל. איזה דבר יפה. שימו לב, אנבוקס תרפי אני. אז מה יש לנו פה? כל מיני גייד, לא צריך. מטעמים לחשמל, כל מיני סוגים, גם לא חשוב. ו... וואו. למה לא מייצרים בושם כזה? איזה דבר יפה. איזה מכשיר יפה יפה, שימו לב. וואו. איזה ריח, איזה ריח. אתם מריחים? מה קורה אנשים? כאן דוקטור צ'אן, והיום, והיום כמו ששמתם לב אנחנו עושים סקירה על הצעצוע היפה הזה עם הריח המשגע הזה. זה דראם ברוט קריאיישן אדישן של חברת ארטוריה. מי שלא יודע מה זה, זה בעצם נקרא מכונת תופים. מכונת תופים אנלוגית, פיור אנלוג. המון מכונות תופים הם בייס סמפל, אבל זה לא, זה סינתסייזר. היום חזר הסאונד הזה של מכונות תופים אנלוגיות, אפשר לשמוע את זה בהמון המון שירי פופ, אי-פופ, טראפ, פיוטשר בס, עם סאונד שדומה מאוד ל-808 שאתם מכירים בתור 808 או 909. בקיצור, מכשיר יפה יפה, בוא נראה קצת בירול ונתחיל לזכור אותה. אז זה הדראם ברוט. כמו שאתם שמים לב, מכשיר יפה יפה, כבר הבנו את זה. בחלק התחתון יש לנו את כל הסקשן של הסאונדים, בחלק העליון יש לנו את כל הסיקוונסר, שזה אחד הדברים הגדולים והאופייניים לארטוריה, רק היא עושה את זה בצורה כזאת ונותנת לזה כל כך הרבה תכונות ואופי מיוחד שרק ארטוריה יכולה לתת. כמובן שיש לנו חיבור 3.5 מילימטר, יש לנו גם לבל, כפתור מגניב כזה שלוחצים עליו ואפשר לשנות את הווליום. יש לנו מיקס אאוט, שזה בעצם לקחת את כל, את כל הסאונדים בעצם ולהוציא אותם דרך יציאה אחת. וכמובן שאתם יכולים גם להוציא כל סאונד בנפרד. לדוגמה, אם אתם רוצים שהסנר יצא לאפקט מסוים ואז יצא להקלטה, זה גם אפשרי. מטרונום כמובן יכול לצאת בנפרד. מידי אאוט, מידי אין, בשביל לחבר אותם לסינתסייזרים אחרים, כמובן פאוור ו-USB. פה יש לנו את המאסטר ווליום, בחלק הזה יש לנו את המטרונום, פה אנחנו שולטים על ה-BPM, שיפט, סולו, מיוט, 12 פדים יפהפיים שמרגישים ממש ממש טוב, אז בואו נשמע את הסאונדים. זה הקיק הראשון. זה הקיק השני, הרבה יותר עמוק. הסנר. קלאפ, רים וקלאבס, שמענו מקודם את הקלאבס, עכשיו אנחנו נשמע את הרים. קלוז הט, הופן, תום או קונגה, תום או קונגה שני, מצילה ורוורס למצילה. פה יש לנו מרקסי ו... טמבורים וזאפ, שהוא מגניב, אין אותו בהרבה מכונות תופים, רק לארטוריה. כמובן שכל צליל מגיע עם הנובים שלו. אם לדוגמת קיק הזה
יש את הפיץ'. אנחנו יכולים להחליט עד כמה הוא יהיה ארוך. אימפקט. כמה סנאפי הוא יהיה. ו... סוואפ. בחלק הזה, מי שהיה איתנו פעם קודמת וראה את הפרק על סטודיו 1, אנחנו דיברנו שם על פאטרן, דבר חדש שהם עשו. אז פה יש לכם את הפאטרנים בחי. ככה כותבים טופים במכונות טופים. פה יש לנו 16 סטפים, כמובן שאנחנו יכולים להחליט אם יהיה 16, 32, 48 או 64. פה אנחנו קובעים את ה-BPM, רקורד, סטופ ופליי, כמו שאתם רואים. אז בואו תראו איך זה עובד בעצם. אם אנחנו נגיד עכשיו נקבע שאנחנו רוצים 74 BPM, אוקיי? אנחנו נלך לסטפ, שהוא כבר לחוץ, ואנחנו נלך לסאונד שאנחנו רוצים, זה הקיק, ואנחנו נתחיל ללחוץ על הסטפים כדי שהוא יקבל סיגנל. ואם אני אעשה פליי, אני יכול תוך כדי גם לבטל. אם אני אלך לסנר, אז אני אתחיל לכתוב את הסטפים לסנר. אוקיי? אם אני חוזר על הקיק, ותוך כדי אני לא אוהב את הסאונד, אז אני יכול לשנות אותו תוך כדי. כמובן שפה אתם תראו שיש לנו את הסטפ ריפיטר. אם אני תוך כדי שהוא מנגן, לוחץ על ה-16, עכשיו לדוגמה, אם אני רוצה שיהיה לי בהייטים ריפיט, כל מה שאני צריך לעשות, אני לוחץ על הסטפ המסוים, שימו לב, יכול גם לשנות אותו תוך כדי. מגניב. כמובן, כמו שאמרנו, שאנחנו יכולים לכל סאונד וסאונד להחליט כמה סטפים הוא יהיה. וכמובן, הסווינג האגדי של מכונות התופים. שימו לב. Yeah. זה רק מה שמכונות תופים יכולים לעשות. כמובן שאנחנו יכולים להחליט על הסווינג בסאונד נפרד. עוד דבר מגניב שיש רק לארטוריה במכונות טופים שלה, זה כל הסקשן הזה שנקרא Output Filter. שימו לב מה קורה. אוקיי, אז זה היה הדראם בוט של חברת ארטוריה. זו הגרסה Creation Edition, מהדורה מוגבלת. אתם יכולים למצוא גם את המהדורה הזאת וגם עוד שתי גרסאות שונות של המכשיר הזה. בקילומבו יש סניף אחד בתל אביב וסניף אחד בחיפה. אחלה חבר'ה, לכו לשם. אתם יכולים גם לשחק עם המכונה אצלהם בחנות. אני חושב בכלל שכל מי שמתעסק במוזיקה אלקטרונית חייב שיהיה לו מוצר כזה בבית. זה פשוט חוויה להרגיש איך
המכשיר הזה יודע לייצר את הסאונדים האלה, וכשמבינים איך הסיקוונסר הזה עובד, אז מבינים המון המון דברים על מכונות טופים ועל כתיבת טופים בצורה הזאת. אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו, שתקבלו נוטיפיקשן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש, וגם אני לא אצטרך לחנק לבקש ממכם את זה כל פעם. תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים, ואנחנו ניפגש שנה הבאה, וזה הזמן להגיד לכם שיהיה לכם שנה אזרחית מדהימה, עם המון המון יצירה, אוהב אתכם, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!